הסיפור התחיל, כמו שכולם יודעים, מיתד נאמן. היה לילה אחד שדוד שפירא, הנכד של הרב שטיימן, קרא ללבין, מנכ"ל יתד נאמן, קרא לו לבית. הרב שטיימן עמד שם, הרב שטיימן שתק, אבל לא משנה. ושפירא אמר לו שהרב שטיימן מבקש שיוסיפו עוד כמה אנשים לחברי ועדה הרוחנית. ואמר לו שדיברו כבר עם הרב אלישיב, והרב אלישיב מסכים לזה. עד כאן היה המסר שהוא קיבל. מדוד שפירא ליד הרב שטיימן. הוא התקן את רב שמואל וזה, רב שמואל נכנס לרב אלישיב וזה. והרב אלישיב אמר שהוא חושב שעכשיו לא לעשות שינויים ביתד נאמן. בפרט שזה היה על הרקע של בלגנים עם עיתון משפחה ועם כל הדברים האלה, אז הרב אלישיב אמר לא לעשות שינויים. והוא ביקש מרב שמואל לקרוא לאפרתי שהוא יעביר את המסר. רב שמואל קרא לאפרתי, אפרתי הגיע אליו הביתה, העביר לו את המסר. הם המשיכו, לבין המשיך לקבל טלפונים, למה לא עושים מה שרב שטיימן רצה? אז לבין שאל אותו, לא קיבלת את השליחות? אז הוא אמר לו, לא קיבלתי שום דבר. התקשרתי לאפרתי, שאלתי את אפרתי, מה יצא עם זה? אז הוא אומר, הלכתי, אמרתי להם שהרב אלישיב אמר, צוי נקודס. דבר ראשון, ובר לב ויל פרוס נישט, ובר לב רוצה, אז למה לא? אבל אי אפשר עכשיו. זה היה שתי הנקודות שאפרתי, ככה אפרתי סיפר לי, שהוא הביא. והם המשיכו ללחוץ כאילו שלא קרה כלום. רב שמואל חשב על רעיון וקרא לרב פרילנדר, לרב נחמיה פרילנדר, הבן של רב חיים פרילנדר, שהוא חבוס אשר ברמלי לפנות בוקר. הוא מאיר אותו כל בוקר בבוקר, היה חבוס שלו, לומד איתו, מאוד קרוב אליו, מדבר איתו. קרא אליו, העביר לו את המסר. כתב לו גם מכתב בשלב מסוים לכבוד מורון שליטה לרב שטיימן, וכתב לו, אני לא ראיתי את התוכן של המכתב. המכתב הזה, עד כמה שאני יודע, נמצא אצל פרילנדר. פרילנדר אז אמר לי שהוא ביקש רשות מרב ברם לב לא להשאיר את זה כדי שזה לא יישאר אצל אנשים. ואז נהיה שקט. הפסיקו, ברם לב הפסיק לבקש, הפסיקו לפנות שום דבר על הוועדה הרוחנית. יום אחד עשו איזשהו אספה, אני חושב שזה היה בקריית ספר, ששם הזמינו את הרב אייכנשטיין, שזה היה אחד האנשים שהרב שטיימן ציין שהוא רוצה שהם יתווספו לוועדה הרוחנית, והוא השתתף כמשקיף, הצטרף לרב שמואל דויטש ורב פרידמן ולרב זוכובסקי, שהם היו חברי ועדה רוחנית. הוא הצטרף אליהם באספה, וסוכם שמדי פעם יהיו עוד אספות כאלה. ואז פרילנדר התקשר אליי, אומר לי, הכל בסדר. שאלתי אותו, גם דוד שפירא מודע לזה? הוא אומר לי, כן, הכל בסדר. עברו כמה ימים, אני מקבל טלפון מהרב פרילנדר, אומר לי שהרב שטיימן רוצה שהרב אייכנשטיין יגיע לרב שמואל. שאלתי אותו, יש איזה בעיה בעיתון? אז הוא אומר לי, לא, עם העיתון הכל בסדר. אבל בגלל שיש בחורים צעירים שמלבים מחלוקת וזה, הוא רוצה שכל הדברים יהיו בתיאום עם רב שמואל. אז לכן הוא רוצה שהרב אייכנשטיין ישמע אותו ויעביר לו. רב שמואל אמר, לא צריך שליחים, אני אגיע לרב שטיימן, מה הבעיה? אבל הוא שלח אותו, אז שיבוא. אז הוא הגיע ועוד פעם מסר את הדברים לרב שמואל, ושם הלשון, זה אני לא זוכר אם זה היה לשון שפרילנדר סיפר לי או שהרב אייכנשטיין אמר, שהרב שטיימן אמר, אני לא רוצה לעשות מחלוקת חס ושלום עם רב שמואל, לא מגיע לי כזה עונש לעת זקנותי שאני אעשה מחלוקת, אם זה יוצר מחלוקת אני רוצה לפרוש מכל ענייני הציבור. זה היה לשון, עוד פעם אני רוצה לדייק, לא זוכר אם זה הלשון של הרב פרילנדר או של הרב אייכנשטיין. רב שמואל נפגש איתו. אחרי זה אני התקשרתי לרב פרילנדר, אמרתי לו, רב שמואל אומר שאפשר פגישות ישירות. אז הוא חזר אליי שהרב שטיימן אומר שיבוא מוצאי שבת, שהזמן הכי טוב זה מוצאי שבת ב-12 בלילה, שאז אין אף אחד בלילה. זה הוא התקשר אליי ביום שישי אחר הצהריים. אמרתי לו, הרב פרילנדר, אני כרגע לא נמצא ליד רב שמואל,
לא נראה לי שאני אספיק לעשות את זה לשבת הזו, שזה יהיה שבת הבאה. שבת שאחרי זה היה שבועס, היה שבת ושבועס. אז אמרתי לו, זאת אומרת, זה אותו דבר במוצאי שבועס. חזר אליי אחרי זה, אמר לי, לא, מוצאי שבועס זה יהיה לא טוב, כיוון שהוא ער בלילה, אז לא מתאים כל כך. הוא יהיה חלש, יהיה זה, אז נעשה את זה בשבת שאחרי זה. יום שני אחרי שבועס התקשרתי אליו, אמרתי לו, הרב פרילנדר, זה בסדר מוצאי שבועס? אגב, רב שמואל מאוד כעס עליי, הוא אומר לי, למה לא הפכת את העולם באותו יום שישי אחר הצהריים שהוא התקשר אליי, שהוא התקשר אליך, להגיד שאפשר מוצאי שבועס, היית צריך להפוך את העולם, לתפוס אותי, כדי לארגן את זה באותו מוצאי שבועס. פשט, נכון? אני לא חשבתי לא האמנתי שהזמן כל כך קריטי, אז חשבתי שיהיה שבוע אחרי. הגיע היום שני שאחרי שבועס, התקשרתי לרב פרילנדר, אמרתי לו, הרב פרילנדר, זה בסדר מוצאי שבועס הזה? הוא חוזר אליי, הוא אומר לי, בסדר, נעמוד לקראת סוף השבוע בקשר. יום חמישי בבוקר, התקשרתי אליו, שאלתי אותו, הרב פרילנדר, זה בסדר? הוא אומר לי, הרב פרילנדר, מסודר. יום חמישי אחר הצהריים עשו את המהפך, מה שנקרא ביתד. מי שיודע את המשמעות של זה, למעשה זה שלקחו את רב שמואל דויטש ורב צבי פרידמן וזרקו מהדירקטוריון של יתד נאמן, ושמו במקום רב שמואל דויטש את שמעון גליק כיושב ראש דירקטוריון נאמן, ושמעון גליק פיטר את גרוסמן מהעריכה. אבל הצעד הראשון שעשו זה לזרוק את רב שמואל דויטש ורב צבי פרידמן מהדירקטוריון של יתד נאמן. התקשר אליי בלילה פרילנדר, הוא אומר לי, וייסם נקים, אני לא הייתי מודע לכל הדברים האלה, חס ושלום, אני לא קשור לדברים האלה, אין לי מושג מה שהיה פה, אין לי שום הסבר לזה, אני בטוח שהרב שטיינמן לא מודע לכל הפרטים פה, אני לא יודע מה הוא כן יודע, מה הוא לא יודע, ברור לי שהוא לא מודע לכל הדברים. אמרתי לו, פרילנדר, תעשה לי טובה, תנסה לברר מה קרה שם. ואז הוא אומר לי, טוב, אני אנסה. כל השבת אני הייתי מאוד לא רגוע, כי ידעתי מה כלל ישראל היה צריך לקבל במוצאי שבת הזה, שיהיה פגישה ביניהם ותיאום ושהכל יהיה רגוע. במקום זה קיבלו את כל הבלגן הזה. יום ראשון בבוקר התקשרתי לפרילנדר, שאלתי אותו, פרילנדר, הצלחת לברר מה קרה שם? הוא אומר לי, אני לא יודע, אין לי מושג. הוא אומר לי, רק דבר אחד אני יכול להגיד לך, שבמשך התקופה האחרונה, הוא אומר לי, היו אנשים, והיו אנשים מושחתים, הוא אומר לי כהגדרתו, שהגיעו וכל היום סיפרו לרב שטיינמן שיש בעיות ביתד ויש בעיות ביתד ויש בעיות, תפתפו לו את זה כל הזמן. אז אמרתי לרב פרילנדר, בוא, מי שיודע מה כלל ישראל היה צריך לקבל ומה הוא קיבל במקום זה, זה אני, אתה והרב אייכנשטיין. בוא שלושתנו נלך יחד לשמעון גליק, נספר לו את זה. נספר לו שהוא יתעצל בזה. אומר לי הרב פרילנדר, תשמע, גליק, חוץ ממה שהוא חסיד של הרב שטיינמן, הוא גם ידיד מאוד קרוב של דוד שפירא. ותבין ששתי דקות אחרי שאני אצלו, דוד שפירא מעודכן מזה, ואז אני אבוד. תעשה לי טובה, תפתור אותי מזה. לא עניין של... אמרתי לו, מה דעתך שאני אלך לרב אייכנשטיין? הוא אומר לי, תלך. התקשרתי לרב אייכנשטיין, אמרתי לו, שלום, מדבר פטרוף. הוא אומר, תבוא. באתי לרב אייכנשטיין הביתה, שאלתי את הרב אייכנשטיין, הרב אייכנשטיין, יש לכם הסבר מה קרה פה? מה השני? הוא אומר, אין לי שום מושג, לא יודע. אמרתי לו, אולי נלך ביחד לשמעון גליק. אז הוא אומר לי, אני, שמעון גליק מכיר אותי כעוד איזה ראשי ושנור שמגיע, הוא אומר, זה לא יהיה חסר משמעות. משם ואילך שמעון גליק, אייכנשטיין הרים ידיים, לא היה מה לעשות שום דבר. ואז היה ניסיון כן לנסות מסביב יתד נאמן. בסופו של דבר לעת עתה יתד נאמן נלקח,